טוב, נתמקד היום בהלכות קצת פחות ידועות, או יותר נכון, הלכות שאנשים חושבים שהם יודעים אותם ולא כל כך יודעים אותם, בעיקר בענייני שתייה, מה פותר, מי פותר, אני יודע על עצמי שהרבה פעמים אני מגיע, אני שותה, אני מברך רגע, אני צריך לברך על המיץ תפוזים הזה, לא צריך לברך. כל הבלבולים האלה, עם המקרר, בלי המקרר, כיוונתי, לא כיוונתי, רגיל, לא רגיל, המון המון פרטים, ננסה לעשות בהם סדר. אז נפתח בהלכה ראשונה בסימן קע"ד, היא על בסיס הגמרא במסכת ברכות י"א, הגמרא אומרת שהלחם פותר רק מה שבתוך הסעודה. מה ששייך לסעודה, אני מברך על הלחם, אוכל, פותר את האורז, פותר את הסלטים, פותר את הכל מה שאנחנו מכירים. אז השאלה היא, האם יש צד לומר שיפתור גם את היין? למה שלחם יפתור את היין? מה אתם אומרים? יש לכם רעיון? למה יש צד לומר שלחם יפתור יין? על שתי מקדשים. אה? לא, לא, פשוט, פשוט מה שהרב מזכיר לפני כן, שזה בתוך הסעודה. אתה אומר, זה בתוך הסעודה. לא, בתוך הסעודה. כמו שנמצא בתוך הסעודה. יש יין, מה שלא יהיה, נגמר. מה שיש. כן. אני לא יכול להבין אחר, לא יודע. יפה. נחדד את זה עוד יותר. גם הרבה פעמים, למה אנשים מביאים יין? כי הם צמאים. בן אדם בא, מביא מחמת הצמאון. הרבה פעמים, תסלח לי רבנו. כן. אני לא, יבין אותי הרב, צמאון זה לא יין. צמאון, קוקה קולה אולי, לא יודע, משהו. היין לא מוצא בצמאון, סליחה. היין מגיע אצל אנשים הרבה פעמים, כי עצמאים, הם מחפשים משקה, מחפשים שתייה. אוקיי. לא מביאים את זה. מחמת האכילה, אדם אוכל לחם, ואז מיד הוא צמא. אז מה הוא עושה? שותה יין. לפעמים הוא שותה יין בשביל מסיבה, סעודה וכו'. אבל לפעמים גם היה צד לומר שהוא שותה יין, כי זה מה שיש. שהוא צמא, אז הוא שותה. בסדר? או שיש אומרים שהיין זה מעכל להם את הלחם. כבר טעם נוסף. שורה את הלחם. לא מנפט עם הפעת, לא לחם פעת. כן, זה בא לשרות את הלחם במעיים. זה נכנס לראשי. כן, היום זה יותר קשה, אני מסכים איתך, יותר קשה, הטעם הראשון. אני מסכים 100%, היום זה יותר קשה, אבל יכול להיות שבגלל זה בן אדם הביא. על כל פנים, איזה טעם שלא ניתן, באה הגמרא ומכריעה. אומרת הגמרא, לחם לא פותר יין. ברכת הלחם המוציא לחם מן הארץ, אתה חייב לברך גם על יין בתוך הסעודה, בורא פרי הגפן. למה? אבל הלחם פותר כמעט הכל. כל מה ששייך לסעודה הוא פותר. למה הלכה למעשה הוא לא פותר את היין? אומרת הגמרא מפורש, מפני שגורם ברכה לעצמו. מה פירוש? בית יוסף מביא את רש"י, ושאר הציון, המשנה ברורה, מביא גם טעם נוסף של התוספות. אז בואו תראו איתי, במקום מספר 2, למה יין שבתוך הסעודה מברך על הבורא פרי הגפן והפת לא פותרת? מסביר שאר הציון, מפני שגורם ברכה לעצמו. והיינו, זה הטעם עכשיו של רש"י שהבית יוסף מביא אותו, שבכמה מקומות מברכים עליו אף על פי שאין צריך לשתייה, כגון בקידוש, כגון בהבדלה. הרבה פעמים אנחנו עושים קידוש ואנחנו רוצים לשתות יין. לא. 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 רוצים לעשות יין, לא, אבל זה גורם ברכה לעצמו. מסביר לנו רש"י, הכוונה היא שגם אם אנחנו לא רוצים, אנחנו עושים קידוש על יין, אנחנו עושים הבדלה על יין. בכל זאת, תביא את הכוס. בוא נברך, בוא נקדש, זה מה שאנחנו עושים. לכן, בגלל הדבר הזה, אז זה העניין של החשיבות. החשיבות גורמת לכך שהוא לא נטפל לפת, שהוא לא טפל לפת. זה טעם ראשון של רש"י. טעם שני, אם יש משהו לא ברור, תעצרו אותי. טעם שני, הטעם של תוספות. תוספות מסבירים קצת בעניין אחר. תוספות מסבירים, בואו נקרא בשער הציון בהמשך, מקור 2. ותוספות פרשו, דהיינו מה שמברך על היין ברכה מיוחדת, בורא פרי הגפן. מסבירים לנו תוספות, אתה לא מברך על היין בורא פרי העץ, למרות שהוא עשוי מענבים, אתה מברך עליו ברכה מיוחדת, ברכת בורא פרי הגפן. אם כן, אנחנו רואים... חבוד. לא, זה ב6:30. בסדר? מפני שגורם ברכה מיוחדת, גורם ברכה לעצמו. אם כן, אני מסכם, שתי סיבות מדוע היין פותר את ה... סליחה, הלחם לא פותר את היין, אבל מדוע אנחנו צריכים לברך על היין בתוך הסעודה. או הטעם של רש"י,
מה הטעמו של רש"י? מפני ש... מה זה? מה הסיבה? מביאים אותו גם לקידוש, גם להבדל, גם אם אנחנו לא רוצים יין, אנחנו משתמשים ביין. טעם נוסף, היותר מוכר, טעמו של תוספות. מכיוון שיין יש לו ברכה מיוחדת. בורא פרי הגפן. אמת? אבל כבוד רב עדיין לא נכנסנו לנקודה, לא פתרנו את הנקודה. איזה נקודה? שאלנו למה הלחם לא פותר את היין. יפה. אז עכשיו אנחנו מביאים כל מיני... אבל תן לי למה. אז התשובה היא מאוד פשוטה. מכיוון שיין הוא בדרגה אחרת מהכל, או בגלל שעליו מביאים אותו ומברכים עליו גם אם אתה לא רוצה, אז... או בגלל שיש לו ברכה מיוחדת רק לו, את זה הפת לא יכול לפתור. לא יש סיבה. יש לו עילוי מיוחד, חשיבות מיוחדת. לא משנה איזה טעם, טעם של רש"י, טעם של תוספות. בגלל העילוי הזה, זה הסיבה שיין לא נפטר. לכן, עכשיו, אם אנחנו מגיעים לסעודה, סעודה עם פת וזה, מביאים לך יין, מברך הגפן או לא מברך הגפן? כן, אבל אם יש את הברכה של הקידוש הרב. מה זה? יש את הברכה של הקידוש, היא לא מועילה? ברכה? לא. בשבת ברכה של הקידוש. אם אני עכשיו מביא יין, אז כבר נכנסים לעניין של הטוב האמיתי וכו', למעשה קשה מאוד להגיע לברכת הטוב האמיתי ביום הלכה למעשה, צריך איזה 5-6 תנאים, אולי נעביר על זה שיעור מיוחד. אבל בגדול, ברכת על היין, אתה לא צריך לברך עכשיו, בסדר? עכשיו... זה מעשי אני... רק לא בשבתות. בדיוק, לא, סתם ביום יום. עכשיו, אני שואל אתכם, זה מה שאומר לנו המשנה ברורה. שימו לב במקור 5. אומר לנו המשנה ברורה בסוף המקור, אתם רואים איתי במשנה ברורה במקור 5? הוא אומר, והיין הוא חשוב ולא נטפל לפת, לא נטפל לפת, להיפטר ברכתו. שימו לב מה מוסיף לנו המשנה ברורה, בשורה כמעט האחרונה. ואפילו כיוון בפירוש בברכת הפת, לפתור כל מה שישתה בתוך הסעודה, לא מעניין אליי. זאת אומרת, אפילו אם בן אדם מכוון בפירוש בברכת היין, אני מברך המוציא לכם מנהר ואני רוצה לפתור את היין, לא עושה. אי אפשר, למה? כי יין הוא מיוחד בפני עצמו, גורם ברכה לעצמו, או בגלל הטעם של רש"י, בגלל ששותים אותו לא בזמן שאנחנו רוצים, או בגלל הטעם של תוספות שיש לו ברכה מיוחדת, לא בורא פרי עץ, אלא בורא פרי גפן. מה זה תמיד רבנו יונה, איזה טעם? יש טעם של רבנו חנניה, אני לא רוצה להיכנס לזה, מהלך, עוד טעם, אבל אלו הטעמים המרכזיים. הבית יוסף מביא רק את הטעם של רש"י, אפילו לא מביא את הטעם של תוספות. בסדר? אז עד לכאן סגרנו את הנושא הראשון. מכאן אני רוצה לעבור לנושא השני, שהוא סעיף כל כך קטן, ועליו אני רוצה לשאול אתכם 4 שאלות. בסדר? 4 שאלות שאני רוצה לשאול אתכם על סעיף כל כך קטן. בבקשה, אומר לנו מרן במקור 3, יין פותר כל מיני משקים, מוסיף הרמה אפילו מברכה ראשונה. בסדר? ברכתי על יין, הגפר פותר את כל המשקאות, כולל ספרינג, כולל קריסטל, כולל הכל. האם הוא פותר רק מברכה ראשונה כמו שאומר הרמ"א? אני אגלה לכם סוד, לא. זה גם פותר מברכה אחרונה. אפילו. בשולחן ערוך, יפה מאוד, דייקת יפה. אפילו מברכה ראשונה. שולחן ערוך במקור 4 בסימן רח, סעיף ט"ז, כותב שתה יין ומים. אין לו לברך על המים בורא נפשות. למה? שברכת היין פותרתם כשם שברכה ראשונה של יין פותר את המשקים. זה קראתי במקור 4. בסדר? במקור 4. לסיכום, מה אנחנו רואים מפה? ברכת יין בורא פרי הגפן, פותר את כל המשקאות, גם בברכה ראשונה, גם בברכה האחרונה. צריך לברך על הספרינג בורא נפשות? לא. ברכת על הגפן ועל פרי הגפן פותרת את הספרינג. בסדר עד לכאן? באמצע הסעודה? כן, אני אוכל סתם, אני שתיתי גפן, עכשיו אני רוצה עכשיו לשתות. אנחנו מדברים, הרב, בתוך הסעודה. אם אני בתוך הסעודה, אז ברכת המזון נפתור. אוקיי. בסדר? יפה. עכשיו, אמרתי לכם, סעיף מאוד קצר, אני רוצה לשאול עליו 4 קושיות. בסדר? למרות שאנחנו לא בליל הסדר. 4 קושיות. שאלה ראשונה, האם הוא פותר רק את המשקים שנמצאים על השולחן? או גם מה שנמצא אצלך עדי במקרר, מה שנמצא אצלך במקרר, פותר או לא פותר? זו שאלה אחת. קורה בבית, יש לי יין, אני עכשיו שותה אותו. עכשיו יש לי את הספרינג במקרר, לא הבאתי אותו לשולחן. הרבה פעמים אתם יודעים, בבתים לא רוצים להביא את המיצים, כי אז הילדים מסתמים, לא יאכלו, לא יסתו, מביאים את המיצים אחר כך.
עכשיו המיץ נמצא במקרר. עכשיו אני מברך על היין, האם כשהמיץ הזה נמצא במקרר בסופו של דבר, הוא ייפטר, גם כשאני מוציא אותו אחר כך, או שנצטרך לברך עכשיו בורא פרי, שהכל, לא שהכל, בורא פרי העץ, או שהכל נהיה מדברות, או איזה מיץ, עם תפוזים, בלי תפוזים וכו'. זו השאלה הגדולה. שאלה ראשונה. בסדר? שאלה ברורה? אבל תחשוב שתוציא את כל המשקעות שיש בעולם, וזהו. תומר, מספיק המחשבה. כיוונתי, מספיק. ואם לא כיוונתי? לא, עצם זה שאתה יודע שזה יעבור לשולחן. אתה אומר עצם זה ש... מה זה עצם זה שאתה יודע? אתה יודע שזה לא מקרר, ותכף שנסיים את האוכל זה יעבור לשולחן. אז אתה אומר, לא צריך כוונה מיוחדת, גם מסתם. אתה יודע שיש אצלכם רגילים שיש במקרר, אחרי זה מוציאים. זה לא בהפתעה. כל זה לא בהפתעה. אני שומע. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול. אני רוצה להגיד משהו על זה, כי... במחילה, אני חוזר לשאלות. טעם. כן? עוד טעם, כאילו, אני הולך לקיצוניות לגמרי. עכשיו יש לנו 9 אנשים ואחד שמה. יפה. אז אני לא, הוא לא נמצא בחני צרף אותו למניין. עכשיו במקרר נמצא מה אני יכול לעשות. אז מה אני יכול לעשות? במחשבה הוא לא, שיבוא לפה. אתה אומר רק לפני. כן. עולה את הקיצוניות, אבל אני... כן, תראה איך כיוונת לחיי אדם. חכה. שיהיה, איזה סייאת אני שומע. יפה, הלאה. שטעם נוסף, שאלה שנייה שאנחנו נצטרך לטפל בה, האם זה גם במיץ ענבים? אתה מכיר מיץ ענבים? יש מיץ ענבים ויש יין. מיץ ענבים, אין איזה חשיבות לכאורה למיץ ענבים, אין לו חשיבות כמו מה? יין. מיץ ענבים, אין לו חשיבות כמו יין. מלא יין פותר, אבל מיץ ענבים תירוש? מי אמר שמיץ ענבים תירוש יפתור ספרי? בוא לך לבגפן, אבל הרב. אם אנחנו נלך מצד הברכה, מהטעם של תוספות, אתה צודק. אבל אם אני לא הולך מהטעם של ברכה, הנה הוא הולך מהטעם, שמע, אנשים מביאים את זה בחשיבות. אנשים קשה להם לשתות, אז מביאים מיץ ענבים תירוש. בתכלס, עדיף לך תחיל הבא. יין! זו שאלה שנייה שנצטרך לטפל בה. אני שואל, כשאמרנו פה שיין פותר משקים אחרים, יין פותר משקים אחרים, זה דווקא... יין או גם מיץ ענבים? זה השאלה השנייה. שאלה שלישית. אדם ברך על היין, מה הוא ברך? גפן. יפה. מביאים לו ארטיק או גלידה. מברך על ארטיק או גלידה? או לא מברך? האם הוא מפטר מהגלידה? כי גלידה זה בעצם משקה. משקה מוצק. אבל זה משקה. האם הוא יפטר מהגלידה הזאת? שאלה רביעית ואחרונה, שהיא לדעתי השאלה הכי חשובה, שנצטרך לטפל בה במהלך השיעור. האם צריך כמות של יין לשתות כדי לפתור את כל המיצים? הרבה פעמים עושים קידוש, ואז הבן אדם מה עושה? נותן שלוקון. סומך על זה שאנשים אחרים שתו, הגיעו לרוב רביעית או לכתחילה רביעית, שתו, יופי, מצוין. אתה טעמת שלוק, אתה רוצה לפתור עכשיו את החצי בקבוק ספרינג בטעם סברס? נראה לך הגיוני? נתת שלוק קטן. אם היית שותה רוב רביעית ורביעית, ניחא, הייתי מבין, יש לזה איזה חשיבות. אבל מה, משלוק קטן? אתם מכירים את זה שאנשים נותנים שלוקון ככה ביין? אני אתן עוד מעט דוגמאות מעשיות. אתה נמצא בקידוש, שותה שלוקון של יין, מה קורה? אתה צריך לברך על הספרינג, לא צריך לברך על הספרינג, וכולי. בכלל, לא מכירים עושה כל קידוש של יום, נכון? נכון, השאלה אם אתה צריך לברך, אם ברכת או התכוונת לצאת בקידוש, בבורות פרי הגפן. כן. אנחנו שאלה לגבי מה שאנחנו של הבית עושים בבית כנסת בשבת, עושים ארוחת בוקר כזה, ואז כאילו קידוש, ואז שעתיים אחרי זה בסביבות 1-1.5 עושים את הארוחה, וגם בארוחה יש יין. אז צריך לברך עוד פעם על העין הזה, בגפן? עוד פעם עשיתם קידוש לפני כן? עשינו קידוש ב-10:30 בבוקר, ואז באחד עושים ארוחת צהריים. יש איזה דיון גדול באחרונים, למעשה עדיף לקדש עוד פעם. למעשה, כי זה קידוש של יום השיטות או ברכה על הגפן. כן, אבל זה לא זה, זה תופס לשיטות שאומרות שאין קידוש במקום סעודה, רק בסעודה סעודה. לא, סעודה, קידוש במקום סעודה, לחם וזה, הכל. לא עושים את זה. מאפיין בשביל יש. לא, לחם. המוציא. טוב, נדבר על זה אחר כך, אבל זה עוד דיון. אני חוזר על השאלות שאנחנו רוצים לטפל בהן. מה עם השאלות אביתר? שאלה ראשונה, ברכתי על היין, הספרינק נמצא במקרר. תופס או לא תופס? הבנו שיין פותר כל מיני משקים, ככה אמר לנו מרן. תופס על המקרר או לא תופס? שאלה שנייה, האם זה נכון גם במיץ ענבים? פותר או לא פותר? שאלה שלישית, אמרנו האם היין יפתור לי את הארטיק או את הגלידה? שאלה רביעית, שאנחנו צריכים לטפל, כמה אני צריך לשתות בשביל להגיד שזה
פותר את מה? משקעות. פותר את המשקעות. אז בואו נלך צעד צעד. בסדר? שמתם חגורות? יאללה. אומר לנו שער הציון, המשנה ברורה, מביא לנו בהתחלה את שיטת החיי אדם. זה נמצא אצלכם במקום מספר 6. יש לך גבריאל? במקום מספר 6. חיי אדם, זה הנשמת אדם, זה אותו בן אדם, רבי אברהם דנצין. תראו מה זה בפנים. טס בשם מרדכי, אני מדלג על הסוגריים, ועבדה מלבוש משמע שהשולחן ערוך מה יראה בדקבה על היין, וכן מצדד בעולה תמיד, וכן הסכים בנשמת אדם לדינה, הרבה אחרונים חולקים על זה. מה אנחנו רואים מפה? יש את שיטת החיי אדם, והרבה אחרונים אומרים לך, תשמע, מתי מרן התכוון שיין פותר שער משקיעים? רק אם קבעת עליו, על היין הזה. מה זה אומר קבעת עליו? ישבת, פתחת שולחן, שתית, כמו איזה כוס תה, כוס קפה, יושבים, שתית כוס, אחרי זה עוד כוס, ככה. עשית איזה קביעות. מה זה, באת לקחת יין שלוקון קטן, נראה לך שזה יפתור את המשקים? אומר הנשמת אדם ועוד אחרונים, גם הטס בשם עוד אחד, אומרים שזה לא יפתור. אבל אומר לנו שער הציון, אתם רואים את אישורה שלישית, הרבה אחרונים חולקים על זה. אלוהימה, שערי כנסת הגדולה, אליה רבה, השלב, וכן המגן אברהם, ודרך חיים, כולם הסכימו, דבעיו לפניו. מי היה לפניו? הבקבוקים. הבקבוקים, מהנה מועיל, אף כשלא קבע על היין. זאת אומרת, לפי שיטת החיי אדם, אתה צריך לשתות פה עוד כוס ועוד כוס, ממש לקבוע, משהו ממושך, כמו שאתה יושב על קפה ועוגה. יושב, שותה וכו', כוס בירה וכו'. צריך איזה זמן. לא שלוק קטן כזה ככה והיין נעלם ונגמר. זה לא תופס. אנחנו מדברים שהיום, במציאות, שאנשים קובעים על היין. אבל דעת רוב האחרונים, אומר לנו המשנה ברורה, היא לא ככה. דעת רוב האחרונים, גם מי ששותה ולא קבע, מה דין גבריאל? שתית ולא קבעת? פותר את שער המשקים או לא פותר? פותר אם היו לפניו. יפה. למה? למה הם היו לפניו? כי תכלס, בסופו של דבר, הם עדיין... נמצאים לפניו. כל פעם קרה. נמצאים לפניו, כי תכלס, שורה תחתונה, היין חשוב וכל המשקים האחרים הם נתפנים אליו. זה מה שהוא אומר, שער הציון כאן, היו לפניו. אבל יש עוד מקור של שער הציון, אמרתי לכם, בלי סדר בבלגן, בן אדם נאבד בהלכות. יש עוד מקור בשער הציון, שהוא אומר, אפילו אם זה לא על השולחן, תראו במקור 7, מה אומר שער הציון? שולחן ערוך הגרז, כן? זה בעל התניא, פוסק שבמקום שרגילים לשתות יין בתוך הסעודה, אפילו מסתם אמרינן כאילו היה דעתו, כמסקנת התוספות. זאת אומרת, אומר לנו כאן שער הציון עוד נתון. או שהמשקים היו לפניך, או שכיוונת בפירוש, או עוד מקור, אם אתם רוצים אני אביא לכם את זה, שמפה אנחנו רואים שזה הרגילות. זה מה שאומר לנו פה שער הציון. אם יש לנו רגילות לדבר, זה גם פותר. מה זה אומר רגילות? אביתר? כל שבת מה עושים אחרי שעושים קידוש עם היין? מה עושים? מיצים. כיוונת על המיצים? יכול להיות שלא כיוונת. האם אתה בצורה פשוטה, היה לך כוונה מפורשת לפתור? לא. היו על השולחן? לא. תברך על המיצים בשבת? לא. למה? רגילות. כי בדרך כלל אין רגילות. רגילות יוצרת כוונה כאלה. בדיוק. רגילות יוצרת סוג של כוונה. גם בלי להתכוון. זה מה שאומר פה שער הציון. זאת אומרת, כדי שיין לא יפתור מה? משקיעים? אני צריך שלא יתקיימו כל התנאים הבאים. מה הם כל התנאים הבאים כדי שיין לא יפתור משקיעים? שלא יהיה דעתו על זה, שלא יהיה רגיל, ושלא יהיה נמצא לפניו. אם כל התנאים הללו יתקיימו, אז לא פותר. אבל למעשה שורה תחתונה, כדי שיין יפתור, מספיק שיש לי את אחד מהתנאים. מהם אחד מהתנאים, גבריאל? תזכיר לנו מהם אחד מהתנאים? אם היה לפניו. יפה, אחד תנאי אחד, אם זה היה לפניך, אז אתה לא אומר. רגילות, מצוין. אם זה רגילות, כל שבת רגילים להביא את המשקה, מברך או לא מברך עליהם? אם רגילים? לא מברך.
היין פותר. ואם זה דבר שלישי, מה זה הדבר השלישי? דעת. יפה מאוד. היה דעתך, כוונתך מפורשת בשביל לפתור את הדבר הזה. אני אתן לכם דוגמה כדי שתגידו לי שהדברים כן שלא נמצא באוויר. דוגמאות מעשיות, בסדר? קידוש בבוקר אחרי התפילה, מכירים את זה? בבתי כנסת יש קידוש? יפה. כל מי שטעם, ממה? מהיין, הוא לא צריך בערך עכשיו על הביר השחורה או לספרים, הוא לא יודע מה. למה? כי הוא טעם מה... טעם מהיין. אמרנו, עדיף לטעום כמה? יותר. רביעית. אבל הלכה למעשה, מספיק ששטעמת קצת, גם בסדר. יפה, טעמתי. לא, לא מקדש בלבד. כל אחד צריך לטעום? לא, אמרנו בצורה פשוטה. לא, אמרנו בצורה פשוטה. אתה, עשינו קידוש. מי שטעם מהקידוש הזה, הוא לא צריך לברך על המשקים. צורה פשוטה, נכון? מי שטעם? לא, אתה יכול, אתה לא חייב. אבל על השולחן לא יהיה משקה. תברך או לא מברך עליו? שולחן לא המשקה, מה אתם אומרים? רגיל. אה? כוונה בפירוש היה? כוונה בפירוש? עוד פעם אני חוזר על המקרה שכולם יהיה ברור. משקה רגיל אבל... אני אומר, אני חוזר על המקרה שדברים יהיה ברור. יש לך קידוש לבוקר של שבת, בסדר? עושים קידוש אחרי התפילה, זה מובן לידי, עשינו קידוש, סבבה. עכשיו יש בן אדם, לא בבית, בבית כנסת. עושים קידוש, ביי, לא משנה. בישיבה. עכשיו עושים קידוש. מי שטועם צריך לברך או לא צריך לברך? פשוט לנו שמי שטועם מה? שלא צריך. לא צריך. עכשיו משקיעים. לא צריך על המשקיעים. רגע, אבל על השולחן עצמו לא היה משקיעים. אז מה הבעיה? אני צריך להבין. אז אני צריך... אתה אומר מה השולחן עצמו לא היה, לא צריך... אז יברך? מה יש לפתור? אין משקיעים. פתאום הביאו משקיעים. רגילות, רגילות. או, יפה מאוד. במקרה כזה אנחנו נשאל את עצמנו האם יש רגילות? להביא ישר משקים? להביא ישר משקים בקידוש שלו. אם אתה נמצא בקידוש שרגילים להביא משקים, אתה לא תצטרך. אבל אם אתה אין רגילות לדבר הזה ולא כיוונת במפורש בזמן הקידוש, מה לעשות? לא כיוונת במפורש בזמן הקידוש לצאת מה... לצאת ידי חובת המשקים, או שכמו שאמרנו, לא, זה לא נמצא לפניך, לא התקיימו שלושת התנאים, אתה תצטרך לברך. בואו ניתן לכם דוגמה הפוכה. ניתן לכם דוגמה הפוכה שכן תצטרך לברך. אתה שומע, גבריאל? דוגמה הפוכה. אדם הגיע הביתה שמח. למה? שותה יין. סתם. או, כי הוא ישב ולמד הלכות ברכות. הוא למד הלכות ברכות, הוא רוצה להוציא איזה כוסית יין, ככה משקה. למדתי, ברוך השם. מבסוט. צויה, ככה למדתי הלכות קשרות. סבבה. אחרי זה, הוא רוצה מה לעשות? בדק את הקשרות של יין, הכל בסדר? רוצה לשתות כוס תה. מברך או לא מברך? תה, אחרי זה לא רגיל. אה? לא רגיל, לא נמצא. לא קשור לקידוש, לא קדוש, לא שבת. יום רגיל. ברך על היין. התכוון לעשות את היתה? סיים את היין. סיים, נגמר. עכשיו פתאום הוא אומר לעצור, רגע, בא לי כוס תה עכשיו. יברך על הכוס תה או לא יברך על הכוס תה? זהו, אבל לי הזה, האם זה רגיל אצלו או לא רגיל אצלו? יפה מאוד. אז אנחנו שואלים את עצמנו, כיוון? לא, בא לו אחר כך. היה על השולחן? לא. לא. היה רגיל לשתות? נגיד שלא. לא, יברך שהכל. פשוט לא. הבנתם את היסוד? שלושת התנאים לא התקיימו? חבר'ה, אני רוצה שתשימו לב, אני רוצה שתזדעזעו, אתם לא מספיק מזדעזעים מההלכה הזאת, זה בעייתי. זה צורם לי, למה אלמוג זה צורם לי? אני אסביר לך. אדם שותה מיץ ורוצה לשתות עכשיו כוס תה, כוס קפה בבית, אז הוא מברך או לא מברך? מברך. אז תלוי בשלושת ה... אדם שותה עכשיו מיץ, רוצה לשתות עכשיו תה, כוס תה, כוס קפה. מברך או לא מברך שהכל עוד פעם? נמצא בבית, הרב? נמצא בבית. כיוון נמצא ורגיל. מה? כיוון נמצא ורגיל. יש תא אחד? ודאי שרצוי לכוון, נכון? רצוי לכוון. אם לא? למה? מברך. מברך שוב או לא מברך שוב? לפי שאומר כן לברך. אה? לא מברך. כן לברך. לפי מה שלמדנו, כן לברך אם לא רגיל. אם לא רגיל, אבל אם רגיל, לא לברך. חבר'ה, הצלחתי להפיל אתכם. מה אתם על יין?
תגיד בקול. חותם על יין, לא על... יפה מאוד. היית מחיצה לנהל. כל מה שדיברנו עד עכשיו שפותר מישהו שפותר מישהו זה מה? זה ביין. רק ביין, מה אנחנו אומרים? יש רגילות או אין רגילות? מה הסיבה? אמרנו מתחילת שיעור, תסתכל במשתפה, שתי סיבות, ראשי התוספות. או בגלל שמברכים על יין, עושים קידוש גם כשלא רוצים, או בגלל שיש לו ברכה מיוחדת שמורה פה יגפת. אבל, יפה מאוד אביתר, לא נפלת במוקש. אבל בצורה פשוטה, מה אנחנו אומרים? אם אני שותה מיץ תפוזים, ועכשיו רוצה, סיימתי את המיץ תפוזים, עכשיו רוצה לשתות כוס תה, כוס קפה, מברך או לא מברך? לא, יוצא שלא. תפוזים ותה, ברור שמברך. מברך שוב או לא מברך שוב? יוצא שלא. לא מברך, למה? זה אני לא מבין. אני אגיד למה. למה לא צריך? למה שמה? כי דרך, הכלל הוא דרך שתייה קטנה, שמביאה את הבן אדם לשתייה גדולה. ואנחנו מדברים פה על אותה ברכה. אז דרך ספרינג שמוביל אותך לכוס קפה, כוס תה. אז לכן במצב כזה אתה לא תברך. אבל יין! זה ברכה שונה כמו שאמרנו. יין! בשביל שהוא יהיה תפל, אני צריך מה? רגילות. להתאפל? יפה מאוד, אני צריך כוונה מפורשת, או רגילות, או שנמצא לפניך כדי שיתו... משקה רגיל פותר. מה זה? משקה רגיל פותר, יש משקה רגיל. בדיוק, משקה רגיל פותר, משקה רגיל. אבל לא היה, לא כיוון, לא ידע, לא נמצא. מה זה? גם בלי כל התנאים. כן, גם בלי כל התנאים. לא כיוון, לא נמצא. כמה זמן? בגדול, לפי רוב האחרונים, כף החיים הזה, עד חצי שעה. עד חצי שעה, זה הזמן הנורמלי. יש אומרים זמן שיעור ריקול 72, אתם נכנסים פה למחלוקת האחרונים, אבל בעיקר עד חצי שעה. זה, כן, סיבה. מסיבה הרב, סליחה, שההרגל זה שבדרך כלל הוא דורק, איך הרב אמר, שזה... כן. אז זה מוביל אותו לעוד... כן, אני אתן לך דוגמה שהיה לי פעם, אני עכשיו נזכר שלא היה לי הרגל, זה שפתאום הילדים שלי החליטו שהם רוצים מיצים. היה לא היה אצלנו מיצים וזה, מקסימום היה ויטמין צ'י, וזה פתאום החליטו שהם רוצים מיצים. מה, לא היה מיצים וכו' וזה. אז זה דבר שלא רגיל. אבל אם זה כמה שבועות כבר, אנחנו רצים, יש פה רגילות. אני רוצה לראות רק שהבנתם, ואני אתן לך לשאול. ברכתי על יין, לא היה לפניי עכשיו דברים אחרים, לא כיוונתי, לא היה רגילות, יש לי כוס תה, מברך או לא מברך? כן. מה מברך? על שהכל. יפה מאוד. ומה הדין ברכה האחרונה? יין, שתי דבר. אה? יותר, לא. מה הדין ברכה האחרונה? גם כן צריך לברך. גם כן. יפה, למה גם כן צריך לברך? לא פתרה. יפה מאוד, זה הולך עם ברכה ראשונה. זה הולך עם ברכה ראשונה. אם ברכה ראשונה אתה צריך לברך, אתה צריך לברך ברכה האחרונה על מה? על המשקה. על המשקה. אבל אם המשקה, ברכה הראשונה לא ברכת, אז מה קורה? אז זה נפטר בברכה של הימים. אם זה ברכת המזון, או על המחיה, כן, על הגפן, פרי הגפן. שאלות עכשיו? כן. אמרת בקידוש שכאילו הוא חייב לטעום, אבל עד כמה שדוע לי, מהקידוש הוא יכול לצליח עם ידי חובה, איפה הבא, איפה הבא, זה בא לי די ביטוי. לא חייב לטעום. לא, לא חייב לטעום. שאלה אם כיוון או לא כיוון. אה, לא יכול לצליח כוס לטעום פיזית. לא, לא חייב. יש עניין, לשתות. המשנה ברורה כותב ששתייה מהיין, לא חייבים, מבחינה הלכתית לא חייבים לטעום. המשנה ברורה כותב שזה סגולה לרפואה, אנשים היום מחפשים הרבה סגולות לרפואות. יש סגולה מפורשת מהמשנה ברורה שכותב החפץ חיים, אומר לנו סגולה לרפואה, שתייה מהיין של שבת. חבל לפספס. זה לא חובה, אבל חבל לפספס. גם רביעית כאילו? אם אתה שותה רביעית, אז אתה יוצא ידי חובת כל הפוסקים שאמרנו כדי לפתור את השתייה של פניך. אבל אם אתה טועם, או התכוונת לצאת ידי חובת הקידוש, זה בסדר. כן. עכשיו ששתיתי את היין ועוד משקה אחר, יש סדר קדימויות בברכה, נגיד קודם כל מעין שלוש, ואז נפשות, או שזה לא משנה? מעין שלוש, לא? חלוקת גדולה באחרונים, הם מברכים מעין שלוש או נפשות. הרב יצחק יוסף רוצה לטעון, נגד אני חושב מנהג רוב העולם. מברך על המחיה ואחר כך נפשות, ככה הוא פוסק בהלכות יוסף, הפוך. מברך קודם נפשות ואחר כך זה, מחלוקת גדולה באחרונים. מחלוקת גדולה באחרונים, הלכה למעשה, תנהג מה שאתה נוהג, אבל בצורה פשוטה אני חושב שרוב העולם נוהגים על המחיה, ואחר כך בואו נפשות. וזה תעשה כל פעם שיתקל. סתם אבל, בלי סיבה. סדר הזה. לא, יש על זה דיון האחרון, יש על זה דיון גדול. רוצים להעביר על זה שיעור, אפשר לעשות על זה שיעור שלם. אין לברך בואו נפשות. כל דבר, כל הלכה קטנה זה שיעור. צריך ללמוד.
כן. אבל יהיה תה לא מכירים על בורא נפשות, נכון? אה? צריך שתהיה ברצף ש... תה, יפה מאוד. גם זה מחלוקת אחרונים. כמעט ואין שיטות שאומרות לברך, יש גרשה זוירבך. שאומר שאם זה, אם אתה רוצה לצאת ידי חובת כל השיטות, אז יש רבנים צדיקים, מה שהם עושים, הם שותים תה, ואז משאירים בסוף כמות כזאת לשתייה בשלוקון, שתרביץ ככה שלוק איזה חצי כוס, ואז ודאי אתה תצטרך את זה. אבל בדרך כלל, הלכה למעשה, על תה, על גלידה וכדומה, לא מברכים, ברכה אחרונה, גם על סוכרים. אבל לא. כן. יש מי שאומר, אני אוהב לשאול גם שאלות, זה הרבה שאלות. אז אני חושב שהוא עלה, צדיק את זה שם, ברב, שיושב שם, הוא עלה, עכשיו יש מקדש, נכון, הרב? נכון. ועושים סעודה, לא סעודה, אחרי התפילה עושים מזונות וכו' וכו'. יש מישהו המקדש. אם מישהו שתה רביעית, אוקיי. פותר את כולה. נכון, זה בדיוק. כלומר, אף על פי שהשאר לא שתה. כאילו שאתה לא טענת. או, זה מה שרציתי לשאול. כן, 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 ידעתי שזה השאלה שלך, ואני עניתי לו את זה גם. יפה מאוד. שורה תחתונה, כדי שיין נפתור, צריך אחד משלושת התנאים. מה הם שלושת התנאים? רגילות, כוונה. רגילות, זה הטוב, אה? זה הטוב וכוונה. אה, מה שקורה? חסר את כל... נו, מה שקורה? כינו. כינו? כן. מה הסיבה? כיוון נמצא ורגיל. כיוון נמצא ורגיל, יפה. כינו. כיוון נמצא ורגיל, אבל אם חסר את כולם, רק אז לא פותר, רק אז יברך. יפה. אנחנו מתקדמים הלאה. אומר לנו, תהפכו את הדף, בסדר? בואו נראה, שער הציון אומר לנו מי? דברי דרך החיים. כן, מתברר דרך החיים בהלכות קידוש, אין שם פשוט, ומשמע מיניה, ואם טעמו אפילו מקצת בעלמא, שוב אינם צריכים לברך על משקים שאחריו. אנחנו רואים פה את הנפקמינה בקידוש, שמה אמרנו? שותים קצת, ואז המשקים, מה קורה להם? נפטרים. נפטרים! גם אם הם היו, הם היו לפניו או לא היו לפניו? לא כתוב. נפטר או לא? היו לפניו או לא היו לפניו? מה אתם אומרים? עוד פעם, אני קורא את הלשון של שער הציון. ומשמע מיניה, סוף השורה, דאם טעמו אפילו מקצת בעלמא, שוב אינם צריכים לברך כזה קידוש. שוב אינם צריכים לברך על המשקים שאחריו. מי זה המקצת? מי שאתה מקצת מעלמא? האנשים. יש מקדש אמרנו שהוא צריך לברך לשתות את הרביעית. הוא לא דן פה עכשיו האם המקדש הוא אחרי. הוא דן על הכמות. מה ששאלתי אתכם שאלה, מה עוד דיברנו על הכמות? כן, כן, כן. אם הברכה היא הגורמת או משהו. האם הכמות או זה? אומר לך דרך החיים, דבר פשוט. טעמו קצת, פותר. בסדר? טעמו קצת, פותר. למה? זה מה שהתכוון מרן. הביאור הלכה מסתפק בזה. שימו לב מקור תשע, מה אומר הביאור הלכה? והנה מדברי הדרך החכם שתכתיב דבר במשנה ברורה, דרך החיים זה, לא הדיבר החיים, צאנץ, אחד מהאחרונים שבשנה ברורה הרבה מביא אותו, לא זוכר עכשיו את השם, יש דברי חיים ויש דרך חיים. והנה מדברי הדרך חיים, שתכתיב דברה במשנה ברורה, מוכח דעתו, וסביר עליה שאפילו בטעימת כלשהו מן היין סגי לפתור על ידי זה שער משקים. ומכל מקום לדינה צריך עיון. המשנה ברורה נשאר בצריך עיון. וכן נראה לי, נכון לכתחילה שמי שיוצא לפתור שער משקים, ישתה על כל פנים מלוא לוגמיו. ואם לא שתה מלוא לוגמיו, יבקש לאחד שלא טעם כלל מן הכוס שיפטרנו בברכה על המשקים, או שיברך על מעט סוכר. סוכר. נפתור המשקים. זאת אומרת... זה לא מועיל היין עכשיו פה. יפה מאוד. מחלוקת משנה ברורה ודרך חיים. המשנה ברורה בסופו של דבר נשאר בצריך עיון. האם כאשר לא שתיתי כמה? מלוא לוגמר. מלוא לוגמר. כמה זה מלוא לוגמר? חבר'ה, כמה זה כמלוא לוגמר? צריכים לדעת, עברתם את ליל הסדר. ככה. כמה זה? ככה. זהו, כמה... פר בן אדם, לא? יש. שניהם. זה מלוא לוגמר? צד אחד זה כמלוא לוגמר. וואה. בסדר? איך זה? בדרך כלל זה 44 סמ"ק וכל זה. תלוי מה הגודל, יש גם כמלוא לוגמר של אוג מלך הבשן. לא, זה נסשי. כן, זה, יש כל מיני. אבל בדרך כלל בן אדם נורמלי, צד אחד, כמה הוא לוקח למלות? 44, 45 סמ"ק. זה מה שיש לבן אדם.
אז בצורה פשוטה, חבר'ה, עדיף שאם שתית קצת או שתו קצת, כל אחד שתה קצת, מה אנחנו אומרים שעושים? רק שמישהו ששתה הרבה, שיוציא. או שמישהו יברך שהכל לידך, או שתברך אתה על סוכר או על סוכריה, או לא משנה מה, לכוון לפתור. ככה כותב המשנה ברורה. כאן אנחנו רואים שזה לא פשוט כאשר שותים קצת, שזה פותר לנו את הכל. עוד סיבה למה כדאי לשתות בקידוש כמה? רביעית. יפה. לא רביעית, מלוא לא גמר, רוב רביעית. בסדר? מלוא לא גמר. עכשיו אנחנו אומרים, משמע מזה, שאדם טעם מהקידוש, לא רביעית, טעם מהקידוש, ואז הוא היה צמא. מכירים את זה? נדם טעם מהקידוש? כן. עד צמא, אז מה עושים? בין הקידוש לבין הנטילה, מה עושים? אבי תמיץ, שותה. זה טוב או לא טוב? בין הקידוש... עוד פעם, אני חוזר על המקרה. אבל לא עשה... אדם טעם מהקידוש, לא שתה רביעית, לא שתה כמלוא לא גמר, בסדר? לא שתה רוב רביעית, טעם. ואז הוא היה מאוד צמא, מה הוא עשה? לקח מים, לקח ריץ' ושתה. עשה טוב או לא עשה טוב? לא עשה טוב, איפה נטילה של המוצר? למה הוא לא עשה טוב? כי הוא נכנס למה? יפה, הוא נכנס לסבך המחלוקת. ולכתחילה לא כדי להיכנס לסבך המחלוקת. אז מה נגיד לו? קר סוכר. נגיד לו קר סוכר, או נגיד לו, אם הוא שותה רביעית של מים, מה אתם רואים בן אדם? הוא שתה ברמה כזאת של רביעית. רביעית של יין, לא? רביעית של מים עכשיו. אחרי השתייה. הוא צמא, הוא צמא. הוא שתה רביעית, זה טוב או לא טוב? בכלל לא טוב. לא טוב. למה לא טוב? זה ביטל לו את הפרחה הראשונה לגמרי, כאילו. למה זה ביטל לו את הפרחה הראשונה? עכשיו הוא נמצא לא בספק, עכשיו יש לו בוודאות שהוא שתה רביעית. אבל הוא נכנס לעוד פרובלמה, האם ברכת המזון תפתור את המשקים שלפני הנטילה. האם נכנס? הוא נכנס להרבה פרובלמות. לכן לא לעשות את זה. חבר'ה, אתם רוצים לשתות? תמתינו עוד קצת. תמתינו לסעודה. מישהו ישתה כבר. האמת שלא יכול להגיד בשבת, אם אתה עושה קידוש ומיד אחרי זה צמוד עושים נטילה במוצי, אז לא מעריך על מה שאכלת. עוד פעם? אם בקידוש בבוקר בשבת, אתה עושה נגיד קידוש כמו מוגול, נגיד אחרי זה צמוד עושים נטילה, אז לא מעריך על המחיה, על מה שאכלת בקידוש. למה? כי כאילו הבקן המוזר פותר אחרי זה. ברכת המזון שמגיע אחר כך, כן. טוב, זה סבך אחרוני, עוד פעם. אני רק אומר, חבר'ה, חשוב להשתדעו. עדיף שהבן אדם עצמו ישתק אם לא לא גמר, יש אחרונים שאומרים שגם אם מישהו שתה זה בסדר. אבל ודאי שעדיף שהבן אדם עצמו ישתק אם לא לא גמר. ואז הוא לא מסתבך עם השתייה. תראו מה זה, איזה סעיף קטן בשולחן ארוך, תראו כמה תתי דינים. מה אתה אומר הדין? מה הדין במיץ ענבים? פותר או לא פותר? מיץ ענבים, פותר שעה משקים או דווקא יין? מה אתה אומר? תזכיר לי את השם? מתי. מה אתה אומר? פותר או לא פותר? זה תלוי, תלוי, תלוי אם העיקר היא הברכה. אם העיקר היא הברכה, אז גם מיץ ענבים. יפה. אבל אם מיץ בחשיבות, אז... אז אתה אומר, מיץ ענבים תראו שלא כזה חשוב. ואנשים לא נותנים לזה חשיבות. האמת היא, ככה פוסק הרב אלישיב. הרב אלישיב פוסק. שלא פותר. למה? כי הוא אמר, מיץ ענבים אין לו תכונות של יין. מה, תירוש? תירוש, הוא אומר, אין לו תכונות של יין, הוא לא משקר. אם אנחנו אומרים מצד השכרות, הוא לא משקר, אין לו חשיבות. לכן הוא אומר את זה, אבל לא ככה פוסקים הרב עובדיה בגרשה זוהר בה. ואם זה מורבר? הם אומרים, לא צריך תכונות, אלא מה צריך? ברכה. ברחבים. זה יין. זה נחשב יין. אתה מקדש עליו וכו'. לכן הלכה למעשה נראה כמו הרב עובדיה בהגשה זוהר בה, שגם במיץ ענבים פותר. יין, ברכת על יין, פותר את כל שאר המשקים. אמרנו, עדיף שהבן אדם עצמו ישתה, ולא לגמיו שלא יסתבך. בסדר? עם המחלוקת האחרונית. יפה. עד כאן? לא, רוב רביעית. זה לא לגמיו, רוב רביעית. אגב, סתם ככה, בקידוש של שבת, עדיף לשתות רביעית, לכתחילה, אם לא, מינימום רוב רביעית. בסדר? מה זה, כמה זה רביעית? 86, גימטריה, כוס. כוס עם הכל, לא? כוס. חצי כוס חד פעמי. בסדר? כוס עם גב. בסדר? כן, כן. אבל אם אתה מלא לגמר, כמה זה 44 בערך. אבל זה בדיוק חצי חד פעמית, נכון? יפה. כוס רגילה, חד פעמית זה 180, אז חצי מזה זה? 90. כן, אז זה קצת יותר.
בסדר הדקה? חבר'ה, מה קורה עם גלידה? מה עם גלידה? אתם מרחים על זה? כדי שהיין יוציא? רגע, או, זה בדיוק הדילמה. זה לא מה שאתה אמרת. האם צריך לברך על הגלידה בתוך הסעודה? חבר'ה, זה קורה הרבה בכל שבת, כל זה. מביאים לך את הגלידה, ותמיד מוציאים את זה, ואתה שואל את עצמך לברך או לא לברך. זה מאכל, זה המוציא. אומר לנו פה ידידנו אריה, לכאורה גלידה וארטיק. לא, ארטיק זה מים. ארטיק זה מים? למה? כי זה מוקפא במקפיאים? מה, ויטמינצ'יק שאתה סתם במקפיאים? מה זה? בגלל זה שמנת, זה שונה. מה אתה בגלל על ארטיק? זה שמנת, זה אוכל. עדיין, מה? אבל גם ארטיק. זה לא אוקיי. גם קרטיב. נו, אבל זה נוקשה כזה, אוף. זה לא... רק שנייה, למה אנחנו לא מברכים על משקים של הכל? למה אנחנו לא מברכים על משקים של הכל? פותר אותם היין. למה אתה לא עכשיו מבטחים על משקים של הכל? כי היין שהוא נוזרי, הוא מוציא את הנוזרי. זה בא מסוגל. היין פותר. היין ש... ואם אין לי יין, אכלתי לחם. אני מברך על משקה או לא? יכול להיות שכן. נכנס בברכת המזון. לא מברך. למה לא מברך? אם באו על ידעות, אבל למעשה לא מברך. יאנו, היינו... אכלת לחם עכשיו בסעודה בערב, אכלת לחם, אתה מברך על המיץ? לא. למה לא? למה לא? אבל זה לא טפה, זה לא נלפת עם הפת. נכון, זה לא נלפת. זה לא נלפת. תברך. אז למה אתה לא מברך? אם על השיעור הרע. לא, לא, בגלל שלא נלפת תברך. רבותיי, כי האוכל גורם לצמא. מכיוון שהאוכל גורם לצמא, זה קשור למה? לאכילה. זה קשור לאכילה, זה חלק מאכילה, קו ופוסק מרן מפורש. סימן קופה עם דלת, סעיף ז', תראו במקור 10. אם אין לו יין. ושותה מים או שער משקים, אין לו לברך עליהם. דחשיבה כבאים מחמת הסעודה, לפי שאין דרך לאכול ולא שתייה. מה פוסק לנו השולחן ערוך? דרכו של בן אדם, אכילה עם שתייה. עם שתייה. מכיוון שזה דרכו של בן אדם, אז גם אם אין לך יין או משהו כזה, זה פותר. בסדר? כן, אבל כאן אני לא אוכל גלידה לצומאו. אני לא אוכל גלידה כי אני צמא. למה אני אוכל גלידה? אז מאכל. מתענג. זה אוכל. אה? קינוח. קינוח? כן. אז צריך לברך שהכל? בטח. או לא צריך? כן. גם לא דרך עם הפת, לא בגלישיות. אבל אם זה סעודה ששתיתי יין כמו שבת, אולי זה נפטר במה? לא, כי זה לא משנה. זה לא ברכה של היין? אולי זה נפטר בברכה של היין? למה? כן, תאפל. למה יפתור את הגלידה? למה שהיין, תסביר לי אלמוג, למה שהיין יפתור את הגלידה? או את הקרטי. אולי יפתור את הגלידה, גם זה לא נראה. לא יפתור את הגלידה? אולי זה מצוי לקינוח. למה אתם אומרים? אנחנו בברכה. אבל אם כיוונתי לכך, או אם אני רגיל, אצלנו בבית תמיד מביאים בשבתות קיץ, מביאים גלידות. אם כיוונתי... לא, זה לא עוזר. למה? זה משקה מוצק. הנה, קרתי! הרב, אין איזה שם של משקה, אין איזה דבר כזה של משקה מוצר. מה השם של זה? אין איזה שם של משקה. אין איזה שם של משקה. הרב עובדיה פוסק מפורש שגלידה זה משקה מוצק. ולכן הרב עובדיה אומר לא לברך על גלידה. אנשים רגילים לזה, כי זה נפטר במה? ביין? נפטר ביין. זה כן, אבל זה לא נשקה. משקה מוצק, זה לא משקה. טוב, למה? אבל קרטיב, עושים קרטיב, הנה הוא אומר לך, הוא שמחים בבית אצלו קרטיב, איך הוא עושה? הוא שם ויטמין צ'יק, שם את המקל מטריה הזאתי, בסדר, מקל מטריה, ותן אותו מים. לא, אבל גלידה, אבל גלידה לא, גלידה לא, גלידה זה זה. תשמע, תעשו חילוק בין קרטיב לארטיק, אבל זה גם מלא מים, כולי. לא, זה מגיעות, שמנת, עניינים, זה רואה. תעמיד, גלידה זה גלידה, מה אתם אומרים? שייק. לא, מה נה, אתם מסתכלים עם הרב עובדיה. שייק, הרב עובדיה אומר שזה כמו שייק. חסק, חסק. לא. מי מן הרצה? מי אלה? לא, רואה. האמת היא שבאמת רוב ככל האחרונים אומרים כמוך, שזה באמת, גם לי בסברה זה מאוד קשה. להגליד על גלידה שזה משקה מוצק, תכלס בפועל, אנשים תחזים על זה כמאכל, לא כמשקה. נכון, שזה נוזל וטפטף וזה, אבל במהות זה מאכל. כן. זה לא משקה. אגב, אותו סיבה גם הרב עובדיה אומר על מעדנים וזה, שזה משקה מוצק, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. בקיצור, נחזור חזרה אלינו. מי שרוצה לצאת ידי חובת הרב עובדיה,
מה הוא יעשה? אצלכם מביאים גלידה בסעודת שבת? לא מביאים גלידה בסעודת שבת? למה? אתם מביאים גלידה בסעודת שבת? מה אתם מביאים בזאת? בואנה, אצלנו אין סעודה בלי קרטיב, לא עתיק, מה? סעודת שבת יכולה להתניע. מה, אין קרטיב, אין עתיק? יש לפתן, יש לפתן, מה יש? לא, מה עושים אצלכם? מה, אין מנה? יש גלידה בקיץ. מה, אתם מדרגים על מנה אחרונה? אין מנה אחרונה? יש מרח תמרים, סתם. סילה. יש, הרב, יש לכם גדע מזון אחרונה. יש גלידה? יש, גם גדע מזון אחרונה. חבר קטע מזון, אתה אומר, לא מסתבכים. שים הרב הבא, יפה, מי מביאו לך עכשיו בתוך הסעודה? מה אתה עושה? חבר, זה קרה פה הרבה פעמים בשנה. כן. שהביאו בתוך הסעודה, קרתי בסעודת שבת. קרתי, ארתי, מגנום קטע וזה. קורא לכם פה, מה שאתם עושה הפעם? יום העצמאות הביאו את זה, זה קורה הרבה. קורה הרבה הדבר הזה. איך מתפעלים את האירוע? אז אפשר להגיד, כמו שאומר ידידנו, שאנחנו לא חוששים, ובצורה פשוטה... לפי הרב עובדיה, לברך שהכל, אבל לפי הרב עובדיה אנחנו מסתבכים. לכן אנחנו חייבים למצוא פתרונות, גם לפי שיטת הרב עובדיה. קרה סוכריה. שיש פה מחלוקת. ומאוד. אחת הפתרונות... למה יש ללכת עם הרב עובדיה דוך? ייקח סוכריה, מצוין, כמו שאומר, ייקח סוכריה, תכוון לפתור. עכשיו, אני חשבתי, אם זה קרטיב, אם זה ארטיק עם שוקולד, אז אתה יכול לחתוך את השוקולד. ולברך על השוקולד, לברך עליו, שהכל, כי זה מה שאנשים רוצים, רוצים את המצופה, המגנום, וזה מה שאנשים מחפשים, נכון? אז אתה מברך על השוקולד. אז תגידו לי, אתה סתם הרבה ברכות, למה אני סתם הרבה ברכות? זה לא, זה לא, זה כן. יפה מאוד, חבר'ה פה שורקים, שולחן ארוך, ישר והפוך. אבל הרב, למה לא נלך עם הרב עובדיה? כדי לצאת מהספק, זה לא נקרא ברכה שאינה צריכה. אני פה בספק! הרב עובדיה מול שאר הפוסקים! למה לא ללכת איתו עם הרב עובדיה כאילו? דוך, הוא אמר לא לברך, לא לברך, למה, איזה ספק יש לו? רוב ככה, כי תראה מה אומרים לך, אנשים. אבל הרב עובדיה פסק. אני לא מסכים איתי, זה בזה. ואם קיבלתי על הרב, אם הוא הרב... אם אתה הולך עם הרב עובדיה בהכל, אז ברך, באמת הגלידה, אתה צודק. אבל כשאתה אומר ללכת עם הכל עם הרב עובדיה, זה אומר גם ללכת עם החומרות שלו. למשל, כמו חזון עובדיה, עמוד ראשון, בהלכות סוכה, חייב סוכה מדיקטים. סוכה מדיקטים, אם אין סוכה מדיקטים, אפילו לא זז ברוח, לא זה, פסול. שאומרים אפילו במקרים שמים בדיעבד, תראו אם זה חצר, לא חצר, תקראו שם, בעמוד הראשון, חזון עובדיה סוכות. אז אל תגידו לי שאתם הולכים עם הרב עובדיה, אנשים אוהבים ללכת עם הקולות של הרב עובדיה. זה לא בסדר. האם אתם מטבילים את האלומיניום של החד פעמי? מטבילים אותו בעמיד? כל אלומיניום לפי שיטת הרב עובדיה, להטביל ולא ברב עובדיה. מה, אז הרב נעשה לנו כמה רבנים שיצא... אדם צריך ש... האם אפשר לעשות כמה רבנים? האם ברש"י, ראש השנה, דף י"ד, לא זוכר עמוד א' זה, דף י"ד, כותב שם ראש"י, מתי אתה יכול לבחור רב, אם זה נושאים שונים. אם זה נושאים שונים ולא סותר אחד את השני, אתה יכול להגיד אני הולך בזה כרב זה, הולך בזה כרב זה. אבל אם זה נושאים שמה? שמתנגשים, אתה לא יכול לבחור פה את הרב נוח שמייקל, כן? לבחור את הרב פה שמייקל, רב פה שמייקל, זה לא עובד ככה, בסדר? אז לכן אני אומר, אנשים אומרים לה, אנחנו הרב עובדיה, הרב עובדיה, אז אני שואל אותם, אין לך גם עם החומרות של הרב עובדיה? בהלכות ברכות. יש לי בבית, על השומר מסך, 22 חומרות שאספתי של הרב עובדיה, בסדר? זה די נדיר, אבל יש כאלה, טוב, כל הפסקים שהוא כתב, יש 22 חומרות, מי שרוצה אני איזה, זה כמו למשל, לא לגדל כלב וכולי, עוד כל מיני כאלה דברים, בסדר? יש, יש מה... בסדר? אבל בואי, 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 לא הולך, זהו. טוב, בקיצור, לא, זה מה שמראה לנו שהרב עובדיה היה איש אמת. אנשים חושבים שהוא חיפש את הקולות, זה לא נכון. הוא ודאי השתמש בכוח דייתר העדיף, אבל הוא חיפש את האמת, ההוכחה שיש מקרים שהוא החמיר. ואם הוא הבין בסוגיה שצריך להחמיר, אז הוא אמר להחמיר. צריך מכולם סוכת דיקטים זה חתיכת תיק. זה הקיקים שמיים שלכם. כן, דיבור מתחיל לזה. זה י"ד עמוד ב'. יפה. הלאה. אז זה כמו, עושה את ראש השם, שכחת. הלאה. ויפה. זה... במשנה עצמה רואים שאפשר לעשות עם פיל וזה, לא? מה עם פיל? סוכה, לא רוצה בסוכה. כן, אבל זה סוכה.
נתקעת הרי, במקרה שנתקעת, וחוץ מזה, הרב עובדיה מעמיד שמה שהפיל לא זז, כאילו, הפיל הוא יציב. פיל? קטע לי פיל? לא, פיל הוא יציב, כאילו, אתה שם גדר, שדווקא גדר יציבה. רגע, מה אמרת? פיל או פיל? פיל, פיל. פיל, כאילו, פיל? פיל? כן. מה? למה היה פיל? הלאה, רבותיי. בסדר, יפה מאוד. פתרון שלישי ואחרון, אחד אמרנו, לברך על סוכריה. דבר שני, מה אמרנו? שוקולד. פתרון שלישי מביא אותו שמירת שבת כחתה, מקור 11, מקור האחרון. מי זה הרב? יכול, שמירת שהרב נויבירט, זכר צדיק לברכה, נפטר לפני שנתיים, יכול לצאת חכם עצור, לא זזים בעולם הישיבות בהלכות שבת, בלי שמירת שבת כחתה. יכול לצאת מן הספק על ידי שיכוון. איזה מקור? אחרון. יכול לצאת מן הספק על ידי שיכוון, לא לפתור את שער המשקים בברכת הגפן, ואז יכול לברך עליהם. הבנתם את הטריק? כוונה הופכית. הטריק הוא בדיוק, כוונה הופכית. אני מכוון במפורש, וזה פרשתות שבן אדם יכול לעשות אותו. כל סעודת שבת. אני עכשיו עושה את הקידוש, ומה אני מכוון בקידוש? לא, לא. כן, זו העתיד שספירת עומר. יפה, מה אני מכוון בקידוש? נגד. שלא לפתור. זה שם לצאת שולחן ארוך הרב, כן? זה שלא לפתור את מה? אבל מה זה פותר? לא לפתור את הארטיק. ואז אני מברך, הלאה. לא. לא הייתה כאן, כינוח, כינוח. אני מדבר מצד היין. ואז אני מברך על הארטיק, שהכל. ולמה זה לא ברכה שאינה צריכה? כן, יעשה, מהספק. יפה מאוד. הרב, זה לכתחילה כאילו הדבר הזה, כאילו מה שהזכיר החבר, שזה היין, הוא מוציא את המשקים, נכון? אז איך עכשיו אני אעשה משהו נגדי? יין מוציא משקים, השאלה היא מוציא גלידה. לא, כן, אז, לגבי הגלידה שזה ספק, אז אני עושה את זה. כן, אז אתה יכול כל קידוש, שאתה יודע שמה הולך להיות. הולך להיות גלידה, בא קידוש מה לכוון? אני לא מכוון, ואז אתה גם יוצא ידי חובת הרב עובדיה. עוד פעם, אני חוזר, אתה נמצא עכשיו בקידוש, אתה יודע שהולך להיות מנה אחרונה, מגנום, 5-15, וכולי, זה מה שהולך להיות. אז מה אתה עושה? אתה מכוון בקידוש שלא לפתור את הקינוח, שלא לפתור את הקינוח. ואז מה הרווחת? הרווחת את הרב עובדיה, כי גם לפי הרב עובדיה, במקרה שכיוונת שהיין לא יפתור, אז אתה תברך. אתה תופס, אז אתה צריך לברך. ואז הרווחנו גם את שיטת הרב. אתם רואים כמה הלכות ברכות הבדוקות? כמה דברים יש ללמוד. רגע, אם מי שלא... סייג אחד גדול, איתו אנחנו מסיימים לכל השיר. מה ההסתייגות הגדולה? אם אדם יתארח. מה שבא לבית הזה. פותר את כל המשקאות? פותר את הכל? בן אדם מתארח עכשיו. הוא לא יודע מה יבוא, מה לא יבוא. פותר את המשקאות, לא פותר את המשקאות? לא כיוון, לא היה על השולחן, אין רגילות, זה פותר או לא מוציא? יפה מאוד. מצוין, תגיד בקול? כל מה שמוציא, כאילו, דעתו של בעל הבית. בדיוק, דעתו, דעתנו על דעת בעל הבית. כיוון שדעתך על דעת בעל הבית, לכן תמיד תמיד מה קורה באירוח, מה הדין באירוח? תמיד זה פותר. אם אני התחלתי לברך, הרב למשל שהכל, ואחר כך הוא הוציא ליין. לא שהכל, ביין, ביין. התחלנו ביין. ואם לא התחלנו ביין, הוא התחיל שהכל. שהכל אמרנו, תמיד זה... לא, אורח. דרכו של בן אדם, תמיד זה יותר. כן. אורח. הוא נכנס, נתנו לו שהכל. עכשיו הבעל בית יוציא לו יין, מה הוא יעשה? לא, זה ודאי מברך, יין זה מברך. זה דרך מעצמת, אני. זה, אני מדבר על מקרה הפוך. הולך לדעת בעל בית ברגילות שלו. ברגילות שלו, מה שהוא עושה, ומכיוון שככה, הוא נפטר. אני לא הולך לפער עובדה. אז אני אסיים אתכם, אני לא הולך לפער עובדה, מה אני עושה בגלידה? מה אתה עושה בגלידה? מברך שהכל. אתה יכול לעשות גרעיון כל דבר, כמו שהוא גר. כן, אתה יכול לברך שהכל, רגיל. תאכל סוכריה. כמובן שגם פתרון שאמרתי מחוץ לסעודה, גם אפשרי. עכשיו, דבר אחרון, חידה. חידה היא, שני אנשים שותים יין, שניהם ברכו על היין, בסדר? בורך לי הגפן. שניהם באים עכשיו לשתות מיץ תפוזים ביחד, הם יושבים ביחד, אחד מברך, אחד לא מברך. מה התשובה? עוד פעם, אני חוזר על המקרה. שני אנשים שותים יין. שניהם ברכו על היין. כן. שניהם באו לשתות. עכשיו מיץ תפוזים ביחד. עכשיו עם אולם. אחד יברך, ואחד לא יברך. זה שהיה אצלו, שזה מוזים הוא לא לידו.
שבזמן הברכה, אז הוא לא יברך. השני שלא היה לידו, יברך. לא, הם היו ביחד, הכל היה לפניהם. אם יש רגילות, אמרנו רגילות, כוונה. כיוון או לא כיוון? יש נראות. כיוון או לא כיוון? כוונה הופכית עשית. זה אומר, אחד כיוון ואחד לא כיוון. אחד עשה כוונה הופכית, אחד עושה... יש נראות. אתה יושב עם מישהו על יין? סבבה. יושב על יין. כן. ברכתם, ברכתם, הכל בסדר. מצוין, שניכם ברכתם הגפן, שניכם טעמתם, הכל מצוין. טעמתם רביעית? עכשיו, או שזה הטירו, או שזה הטירו, אז זה אחד עולות ככה, חדוש ככה. הוא אומר יין, בחובה שלום, מה יין? יין, יין. ואז מה עשו? ואז יושבים על מיץ תפוזים. יושבים על מיץ תפוזים. פרימור, שעכשיו הגדילו את הכשרות להם לעדה החרדית. יושבים על פרימור. ועכשיו נמצאים... היה לפניהם, היה לפניהם. היה לפני הכל, עכשיו נמצאים. אחד מברך, אחד לא מברך. אחד מברך, אחד לא מברך. אהוב איך בכלל בטלה, הוא לא צריך. כי זה ממולו, זה הדבר, הוא לא צריך. הוא לא צריך, הוא צריך לבטלה. הוא בנה אופי. התשובה מאוד פשוטה, למה אתם מסתכלים? רגע, רגע. הרגילות או לא? מה הקשר? זה נראה, זה ברכה לבטלה. כוונה? אמרנו שזה נראה, זה ברכה, זה לא צריך לבטלה. אבל פה הרב זה לא שלו, גם אתם ישבו על זה, כאילו ממש, לא זה. והאם יושבים על כוס? אחד חשב לפתור, שני לא חשב לפתור. נו, נו, קרוב, קרוב, יפה. נו, קרוב. זה שלא, אולי זה שלא חשב לפתור, אולי אצלו זה לא רגיל. חבר'ה, התשובה היא מאוד חזקה, אבל מאוד פשוטה. אורח אצל בעל הבית. אורח אצל בעל הבית. הרי אורח דעתו על כל מה שבעל הבית יביא. אז הוא לא צריך מה? הוא לא צריך לברך. אבל בעל הבית, אם הוא לא כיוון בפירוש, הוא לא רגיל. אבל זה נראה. מה זה היה נראה? אני מסתפוס עם השולחן. אמרנו נראה, לא צריך לברך. לא, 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 אמרתי, שתו יין. ואז הביאו בעל הבית, אחד נורא. אז באים לשתות יחד. יותר מוכר בנפרד. כן, בנפרד, באים לשתות בנפרד. כן, גם עכשיו תהיה. אם זה נראה, זה מטלה. התשובה היא אורח אצל בעל הבית, תמיד דעתו על כל מה שביאו, לכן תמיד אצלו יין. יפתור גם שם, מסכים? שיפטרו כל צוותינו. אמן, חסדה.